סגב, לוקח את זה עד הטבעת, הוא מסיים סגב בהחלטה, אני אכניס את עצמי לעניינים כבר מהרגע הראשון. מאבק על הכדור הזה, זו דבר מכבי תל אביב דוחה בו, כל יגמור את זה בשתי נקודות, לה מתפרצת, טכני, המשחק הפיזי לטענתו מלוכלך של נס ציונה, אבל להיעדר עזרה מן השופטים בנושא הזה, הנה נקודות וגם עבירה, חילוף, ראה מולו את טל דן. פרגו, מגיע עד הטבעת, אולי פייפיה ג'רמי פרגו. שים לב, הריקוד הזה. איזה יופי. איתי סגב אל הספסל. מכבי תל אביב עם ג'י קון על המגרש, והתקפה זילברשטיין לא לוקח פסק, כן, מבקש עכשיו פסק זמן. קול מטייל עד הסוף, נוריס קול מוביל את מכבי תל אביב, תצוגת יחיד של נוריס קול ברבע השלישי. אין עבירות לתת לשתי הקבוצות, קול מוריד לסגב, הולכים לתומה שמנסה שלשה, וקוליה, 61 לכחולים צהובים, וכאמור, פרגו, נימה לסגב, עוד אסיסט. קול לוקח את זה, סגב השתיים, גם עבירה. עוד מצוינות בסיפור של נוריס קול הערב. 21 נקודות.